שלום, ניצן. שלום. אני שמחה שהסכמת להתראיין. היום, יום רביעי, א' חול המועד פסח, 24 לאפריל 2024, ט"ז בניסן, תשפ"ד, ואנחנו יושבים פה במלון רויאל ביץ' בתל אביב, שלכאן אתם הגעתם, ואני מאוד מבקשת ממך לשתף, קודם כל להתחיל באמת שנכיר אותך קצת, את ניצן בן שושן, ולאט לאט להגיע גם לאירועים של השביעי באוקטובר. אז אם אתה יכול להתחיל באמת בהתחלה, באיפה נולדת אני אשמח מאוד, אני רק רוצה להקדים שחלקו של הרעיון, מה שאני אתן, העדות שאני אתן, יהיה באמת נתונים, מה שנקרא, כרונולוגיים, ובחלקו יהיה תוכחה, ואני מניח שאין לכם התנגדות לזה. זה שלך. טוב, אז אני בן 82, נולדתי במרוקו, בהרי האטלס. ילדותי עברה עליי חלק בתלמוד תורה, ובחלקה הארי בבית ספר אליאנס, בצרפתית. אז אם נולדתי ב-42, אז ב-48, כשהייתי רק בגיל 6, אני התחלתי ללמוד כילד, התחלתי ללמוד את השואה, ומאז אני לומד אותה עד היום. חשבתי שסגרתי מעגל לפני שנה כשהייתי בנירנברג, ולדעתי שמחכה לנו עוד שואה, גם היא באשמתנו. מי שירצה לראות אותי כילד בארץ מפגרת, אז יוכל לפתוח ביוטיוב, ויכתוב שם, הם יהיו גברים, או בצרפתית, איל סורון דה זום, הוא יוכל לראות אותי בעליבות הגלותית, ובעליבות של הגלות שבה חיינו. יש סרט שאתה מצולם בו מילדותך? סרט שאני מצולם בו מילדותי ב-1952. עם התלבושות של ילדי הגלות, של ארצות ערב, עם כל המשמעויות. אז אני בדקתי את עצמי וחקרתי קצת מאחורה מגירוש ספרד ופורטוגל, ואני משוייך דווקא למשפחה שהגיעה מפרס לספרד, מגירוש ספרד גורשה לפורטוגל, ומפורטוגל גורשו ב-1496, אם אני לא טועה, לערי החוף במרוקו. כידוע לכם שערי החוף במרוקו, המבצרים שהוקמו לאורך החוף, קצת ההיסטוריה של המדינה הזאת, אחרי מה קראו לה מגרב, במאה השביעית מוחמד הגיע לסוף המערב, ואמר אני במגרב, ולכן קראו למדינה הזאת מגרב, מרוקו. עד אז עוד לא גילו את אמריקה מן הסתם. והציים של ספרד ושל אירופה ושל פורטוגל נשקו תמיד לחופים, והברברים היו שודדים ולוקחים בני ערובה, שום דבר לא חדש, מה שנקרא, אותם ברברים. ברגע שהאסלאם נכפה עליהם, אז הם הפכו עוד יותר קיצוניים מן הסתם, כי קודם הם היו עובדי אלילים. והיו שובים אנשים מהספינות שלהם, והם מקבלים כופר ומשחררים אותם, ואז לספרד ולחלק גם קצת לאנגליה, לא הרבה. לפורטוגל נמאס הסיפור, והם כבשו את כל ערי החוף במרוקו. ותשימו לב, טנג'ה, קזבלנקה, מוגדור, אגדיר, טיטואן, כל אלה שמות של בספרדית או בפורטוגזית של ערי החוף, שעד היום הם נשארו, שמבקר שם במרוקו יראה גם את המבצרים האלה. אז שום דבר לא חדש. ואנחנו
הוריי, אבות אבותיי, הדרימו יותר דרומה לאזור האטלס הלעומתי. יש לנו 3 אטלס, האטלס הבינוני, האטלס הגבוה והאטלס הלעומתי. אז אנחנו היינו באזור האטלס הלעומתי. איפה, יש שם של מקום שאתה נולדת? מקום שנקרא אליג. אליג זו עיירה שהיא בת כ-120-130 משפחות של סוחרים, אני מדבר איתך מלפני 300 ו-400 שנה, שקודם היו באזור מוגדור, באזור החוף, וכאשר הגיעו לפנים הארץ כדי להתפרנס, אז דווקא המוסלמים הציעו להם להקים עיירה במקום. אז אתה נולדת באליק? כן, זה גם מתוארך בבתי העלמין. את יכולה לראות מי את הקבר הקדום הראשון, ואז את מבינה ממתי העסק הזה נוסע. גם אם תקחי עוד 50 שנה אחורה. זה מדהים לשמוע אותך, שאתה הולך כאילו את השורשים, ממש לשורשים. אנחנו צריכים להבין, אולי דבר נורא חשוב שאני למדתי אותו בשחר נעוריי, ששני בתי מקדש היו לעם ישראל. הראשון חרב בגלל גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, והשני, הכי גרוע, נחרב בגלל שנאת חינם. ואי אפשר להתעלם מספרו של עמוס, לא זוכר את השם השני שלו, כתב את הספר שנקרא איוולת העם היהודי, מצעד האיוולת של העם היהודי. ואני לא רק אותו, אני קורא את השואה, אני גם קורא את תולדות ישראל, ואני מבין שכאשר אנחנו מפנים אצבע מול אדם ולא משנה מי הוא, יש עוד 3 אצבעות שמופנות אלינו, ואחת כלפי אלוהים, הוא שופט. אז זה, לא צריך לשכוח את זה. גדלתי על ברכי הציונות בשחר נעוריי. אז אתה יכול רגע להגיד, ההורים? ההורים שלי מי הם ממשפחה של מקובלים, והנושא הזה במרוקו היה לו משקל רציני מאוד בהתנהלות של הקהילות היהודיות בגולה, ואנשים באמת היו מקובלים. כלומר, מקובלים זה אנשים שהם הסתפקו במועט, וחיו את החיים מול בורא עולם. לא היו צריכים לא רבנים ולא שטריימל ולא קפוטה. לא היו צריכים את זה. וכך גדלנו. אבי היה סוחר עם הערבים בכפרי הסביבה, והיה גם מממן אותם, מממן להם את העונה החקלאית, ואבי גם היה מעמיק בקבלה, הורי אמי עוד יותר. אני רוצה לציין שעד היום, אנקדוטה, אני עם אמי נמצא כל הזמן בקשר מיסטי. וחילצה אותי כמה פעמים, הרבה בורות, כולל הבור האחרון. סיימתי את חוק לימודי בגיל... רגע, וכמה אחים אתם? אנחנו היינו 10, אבל את יודעת, כשאין רפואה ואין זה ואין זה ואין זה, אז התמעטנו ל5, שהיו מהם חי רק אחד האחים, הוא בן 92 ואני בן 82. כל הזמן יהיה 10 שנים בינינו. איזה מספר אתה באחים? אני הבנימין. אני הבנימין. רכשתי השכלה, כמובן גם בשפה הצרפתית, בתרבות הצרפתית, וכמובן שלא דילגתי וגם לא ויתרו לי על לימוד תורה ברמות גבוהות. הגעתי לכאן לארץ, למדתי באחת הישיבות של לובביץ' דווקא. באיזה שנה באת לארץ? 1950. רגע, ובאת לבד לארץ? לא, אני באתי עם הוריי. הגעתי ארצה ב-56 ואני בן 14. הגענו דווקא לקריית שמונה. מעברה
לא חשוב, החשוב יותר היה להגיע לארץ ישראל ולבנות ולהיבנות בה. זה מה שעשיתי כל חיי, בתחילה עבדתי כנער בחקלאות, אבל צריך, לא מספיק לכלכל את הגוף, צריך לכלכל גם את הנשמה וגם את הראש. ולכן גם למדתי ערב, עד שסיימתי את חוק לימודיי. רגע, אז באיזה ישיבה אמרת שלמדת? לובביץ' במרוקו. איפה? במרוקו. במרוקו היה לובביץ'? במרוקו הייתה ישיבת לובביץ', כן. מדהים, אה? ממש. אף פעם לא שמעתי את זה. יליד מרוקו בישיבה אשכנזית. אבל בסדר, גם יידיש אתה מדבר? מה? אתה מדבר גם יידיש או זה לא היה שם? ידעתי קצת, אבל זה ברח. יהיה קשה מאוד. אני גם הייתי קצת אנטי-אינדיש בגלל הגרמנית. מהיום שאני זוכר את עצמי, הבנתי שהרשע הגדול נפל בגרמניה, אבל התחלתי לבדוק. אני קראתי גם ספרות בגולה, מתקופת מנדלסון, והבנתי מהר מאוד שהאשם הוא לא רק באויבים שלנו, בשונאים שלנו, אלא גם בנו. מאוד, דווקא עם המוסלמים לא היה לנו הנושא הזה, אבל כשאתה מדבר על ערי גרמניה, ואני מדבר על הנסיכויות בתקופת מנדלסון, כאשר שני שערים היו לעיירה הנוצרית, אחד לחזירים והיהודים ואחד לתושבי העיר המכובדים. זה כל הזמן, זה רק הגביר את הרצון שלי ללמוד ולהבין איפה עם ישראל טעה לדורותיו. ועם ישראל טעה לדורותיו, לצערי הרב. אז הגעתם לארץ, אתה וההורים? אני והוריי ושלושת אחיי. שני אחיי כבר היו נשואים, אחד לא, אני כמובן שלא. עבדתי ולמדתי ואמרתי לעצמי, מה אני נותן לבניית הארץ? שום דבר אחר. ילד בגיל 14, 15 חשבת על זה. ואז החלטתי שאני מתנדב לצנחנים. עם כל השמנה והסלטה של המדינה, בני המושבים ובני הקיבוצים, מה אני? אמרתי, דווקא. שירתי בצה"ל במשך 30 שנה, סיימתי כמג"ד. התפקיד האחרון שלי בצה"ל היה בלבנון, כאשר פיקדתי על 2 גדודים של צבא דרום לבנון. אבל אם נותרתי בחיים, גם בששת הימים, כמובן לחמתי בששת הימים, אני לא רוצה להזכיר הרבה, אני גם הייתי מפקד יחידת צלפים בצה"ל, ישבנו בתעלה חודשים והורדנו את הקופים מהעצים. אחד הדברים שסימנתי לעצמי, אתה לא מוותר לאף חייל, אבל אתה גם לא מוותר לעצמך. אם החייל צריך לקום ב-5, אתה תקום ב-4. אם החייל הולך לישון ב-12, אתה תישון בשעה 1. הייתי מאוד לעומתי, גם מול החיילים שלי, וגם מול המפקדים שלי למעלה. בגלל זה גם נשארתי רק סגן אלוף ולא יותר מזה. אבל זו הייתה הבחירה שלי, אני לא בא בטרוני על אף אחד. או שאתה שם את האמת שלך על השולחן, או שאתה מלחך פינך, תחליט מה אתה רוצה. אבל זה לא היה בלקסיקון שלי, להיות יסמן. אתה צריך מים או... לא, בסדר. תוך כדי השירות שלי בצה"ל, 72 עד 75, אני הייתי מפקד המתקן הביטחוני ביותר במדינת ישראל. הוא נקרא מפעל טקסטיל. טקסט? הוא נקרא מפעל הטקסטיל בדימונה. עשיתי הכל כדי
למלא את התפקיד כמו שצריך. ולקראת מלחמת יום הכיפורים, חודש לפני כן הבנתי, מתוך כל הנתונים שהיו לי, שאנחנו הולכים לקראת מלחמה. עם המצרים והסורים, אולי גם עם הירדנים. בעומק המודיעין, אני לא הייתי בעומק המודיעין, אבל מתוך שיקולים, מתוך בדיקה, מתוך הערכת מצב, הבנתי שזה מה שיקרה. אם אני לא טועה, כמו שאני זוכר, שבועיים לפני כן ירדתי למפקד שלי בערבה, שמתי לו את הדברים על השולחן, אמרתי לו, אנחנו הולכים לקראת קטסטרופה, כי לפני כן היה לי סיור בתעלה, עם איזה גנרל שוויצרי, הגעתי לאחד, נדמה לי שלבודפסט הגעתי, אם אני לא טועה, בודפסט, אם אני לא טועה. מוצא בודפסט. כן. אני רואה שהמצרים מרים רמפות, הוא מספר את כל זה כדי שתביני, לא, אני ממש... למה אני, איפה אני בעניין הזה. כן, שחזית כבר את הקטסטרופה של 73. אני רואה את הרמפות של המצרים, אני שואל את מפקד המוצב. אתה רואה מה יש פה? הוא אומר לי, כן, שירימו רמפות כמה שהם רוצים. אמרתי לו, מחר, סליחה על הביטוי, הם ישתינו לכם לתוך המעוז. זה מה שיקרה מחר. אמרת לו את זה. כן, באתי מזועזע משם. ראו את הבנייה של כל... חיברתי אחד לאחד והבנתי שאנחנו, לא שאני גאון ולא, אני לא הנביא ירמיהו ולא הנביא ישעיהו. אבל מי שחי את הצבא על באמת, וחווה אותו יום-יום, שעה-שעה, ורואה את כל מה שקורה בצבא, מה שקרה אז בצבא, גם אז לצערי היהירות כבשה את כולם, ואני ואפסי עוד, והתוצאה הייתה כפי שהייתה. אז ברור שקיבלתי תשובה מאוד לקונית מהמפקד שלי למטה, ניצן, תעסוק בעניינים שלך, בנוסח הזה בערך. כמובן, תוך כדי זה, אני התיישבתי בפתחת הרפיח, הקמתי גרעין והתיישבנו באזור אל-עריש, נדבר על 77. רגע, לא... תוך כדי שירות בצבא. אז הייתה כבר אשתך או עוד לא? מה? גרעין וכל זה, זה עוד לבד? זה עוד בלי... לא, עם האשתו, אני נשוי ב-66. אז תספר לנו על ה... אני כבר 50. אז תספר לנו... כי היינו עם הצבא, אז מה קרה בתחום האישי? לא, תחום האישי, בתחילת שנות ה-60, אני כבר בצבא, וזהו, הכרתי את אשתי בנסיבות מאוד נעימות כנערה, וזהו. איפה הכרתם? הכרנו בצפון, ושבתה את ליבי, וזהו. וצריך להילחם על זה. אתה מבין, כשאתה מחוזר, אז אתה אומר לא. אז כדי להפוך את הלא לכן, לקח לך. ליעקב לקח 7 שנים, לי לקח רק 6 שנים. תוך כדי זה נולדו הילדים כמובן, אחרי מלחמת 6 הימים. איפה גרתם כשהתחתנתם? אנחנו גרנו בערד, 6 הימים גרנו בערד, אני נלחמתי בתעלה, עם האוגדה של טל, סיימנו את המלחמה, ומשם לקחתי יחידות צלפים, כי הרבה לפני כן הייתי כבר קצין צלפים, והקמנו יחידות צלפים וירדנו לתעלה להילחם באזור הפירדן בעיקר. אז זהו, במלחמת הכיפורים הייתי איפה שהייתי, כמו שאמרתי לך, ולאחר מכן עוד תפקיד פה ותפקיד שם, ותפקידים תמיד ביטחוניים, קשוחים מאוד, כי אני תמיד חיפשתי את הכי קשה שיכול להיות. לא עניין אותי, אני לא חיפשתי לא קורסה ולא כיסא ולא ספה לנוח בה ולא זרת דפנה. אני לא אומר את זה לתפארת המליצה, אני אומר את זה באמת, כי זה מה כי אצלי השואה והתורה והעלייה לארץ והבנייה של הארץ וכל מה שקשור לזה, הכל מתחבר אצלי, אז כל שאר הדברים הטריוויאליים
מתגמדים והופכים לשוליים ביותר. האם אתה מתמקד בעיקר? בעיקר בשבילי היה עם ישראל, לא מנהיגות. זו גם הסיבה שלא הלכתי לפוליטיקה. אני ידעתי שבפוליטיקה אני צריך להיכנס לתוך חבית של זפת, ולא פחות ולא יותר. ולזה לא רציתי, כי אני הרגשתי שאני אעשה שקר בנפשי אם אני אלך לפוליטיקה. אני יודע שאני אצליח, אבל אני אעשה שקר בנפשי. אתה צריך הרבה מלחכי פנחה, ואתה גם צריך להיות יסמן ברמות הגבוהות מעליך. אז זה לא רציתי. לא שאני לא אדם מיוחד, אבל זו לא הדרך שלי, זה גם לא היה הציווי של ההורים שלי. מה ההורים שלך רצו? לא. תהיה בן אדם. תהיה אמיתי. ואל תחפש מתווכים לאלוהים. יש לך אונליין איתו, אתה יכול להתקשר אליו ישירות. אתה לא חייב אף אחד שיתווך בינך לבין אלוהים. אלוהים לא צריך מאחרים, מה שלנו יש היום. זהו. ואהבת לרעך כמוך. ולא רק זה, אל תעשה לחברך מה ששנוא עליך. אלה דברים שבהחלט מובילים אותך להיות אדם. ומעבר לזה, בכל התורה, גם תאסוף את כל התורה מכל הכיוונים, קח את פרקי אבות, בפרקי אבות אתה מקבל דרך חיים. דרך חיים, איך בן אדם צריך להתנהג. זה הכל. ואל תחשוב, ואבי תמיד היום אמר לי, שני דברים היום אמר לי, נפלת לבור, אל תתחיל לבכות מי יוצא אותי מהבור, תחפש איך לצאת מהבור, תצא. העולם זה קרוסלה. מסתובבת. אתה למעלה, אל תחשוב שאתה אלוהים. שאתה למטה, חשוב לחיים. תזכור שהגלגל יעלה. זה הכל. תעשה מאמצים. ובכל דבר תעשה מאמצים. נכון, אז חזרנו לזה. אנחנו... כן, לא הלכת לפוליטיקה, כי זה לא מה שההורים אמרו לך. לא הלכתי לפוליטיקה, וכמובן, התפקיד האחרון שלי בצבא הייתי משלחת שיצאה לאפריקה, להקים דיוויזיה נשיאותית בקונגו. שם 3-4 שנים, וב-92 השתחררתי מצה"ל, כמו שאמרתי לך, כסגן אלוף. חזרתי לאפריקה, עבדתי באיזשהו מחקר בקונגו הבלגית, במשך 2 מחקר גמולוגי. כמובן, עברנו להתיישב ב-82 בנתיב העשרה החדש. רגע, אז מתי התחיל הרעיון של נתיב העשרה? כי לא... החדש, כן, תוך כדי הפינוי. לא, אבל עוד הישן הקודם, לא לא, דיברת. אני בישן הייתי ביישוב אחר שנקרא חרובית בצפון סיני. אנחנו הקמנו יישוב בצפון סיני. את חרובי מתי הקמת? מה? את חרובית, אתה היית בין מקימי חרובית? אני הייתי המקים שלך. המקים. אז אתה רוצה להגיד לנו משהו על חרובית? כן, כן. חרובית היינו, הצטרפתי לגרעין, הגרעין התרסק. אני בניתי את הגרעין מחדש, הבאתי אנשים, משפחות, והגענו ל-18 משפחות, עסקנו שם בחקלאות, תוך כדי שירות בצבא. הכל תוך כדי. אפשר תמיד לעשות הרבה דברים במקביל. אם אתה מספיק ויטראז'י, אתה יכול להגיע גם לזה. תלוי ברצון שלך ובאמביציה שיש לך. כמובן, במקביל ללימודי שואה כל הזמן. אם זה הרצאות, אם זה בהשתלמויות של מורים בשואה וכו'. בעל פה, אני לצערי הרב... וחרובית הגיעה להיות יישוב? הגיע להיות יישוב מוכר, אבל הגיע בדיוק סאדאת, וכל העסק הזה התפרק, והגענו למצב שאנחנו צריכים לפנות יישובים, אנחנו רוצים שלום. ומדינת ישראל, עם המנהיגות שהייתה אז, הסכימה לשלום הזה,
בחלקו אני יכול לומר, בחלקו יהיה כפוי, כי לא עמדנו מספיק איתנים. היה מספיק איתנים, אז היום רצועת עזה לא הייתה קיימת. לא הייתה קיימת פשוט. הם צריכים לפזר אותה בתוך סיני. לא עשינו את זה. מה שנשאר הוא שיש סיני כמעט ריקה, חיץ אמנם בינינו לבין המצרים, אבל שלא נשכח. אגב, אנקדוטה, תוך כדי השירות בדימונה, הייתה לי הזכות ללוות את בן גוריון קרוב לשנה במצעדי הבוקר שלו. ותמיד הייתי מנסה למצוא את הדרך לשיחה איתו, כי הוא לא פשוט לשיחה, הוא קשה מאוד לשיחה. הייתי צריך, מה שנקרא, לרכך אותו. אני הצעיר והוא האיש הכמעט אלוהים שלי. תמיד שאלתי אותו שתי שאלות. האחת, מדוע לא קבעת את השפה הערבית כשפה שנייה במדינה? אדוני, למה? כי אז היינו לומדים את הערבים ולומדים את הכל. 2, מדוע הרשית לפליטים שברחו לחזור בחזרה? צריך את כולם לגרש, כי כשדיין ואלון באו אליך ושאלו אותך מה נעשה עם ערביי יפו ועם ערביי עמרם ולוד, אתה עשית ככה, רק ביד אחת, לא בשתי הידיים. ולכן הם נשארים איתנו פה. הם פה איתנו, וגם היינו מדברים קצת על תולדות ערביי ישראל, מאיפה הם באו. הגענו תמיד לתמימות דעים שערביי ישראל בעצם הגיעו הן בתקופת השלטון המצרי והן בתקופה העות'מאנית, ובעצם כולם הגיעו מארצות ערב מסביב. הם היו פה זה מעט מאוד, הרוב הגיעו מאסיה ומאפריקה. כולל הדרוזים, הדרוזים, איפה שהם הגיעו. כי הארץ הייתה ריקה. הייתה ריקה, ואנחנו... אמרו אחי יוסף, אבל אשמים אנחנו. אשמים אנחנו. תמיד היינו מדברים גם על תולדות היהודים, עוד לפני שיצא הספר שנקרא מצעד האיוולת של העם היהודי. והבנו שבעצם עם ישראל כל הזמן ירה לעצמו ברגל. כל האורך. החל מתחילת הכיבוש, מיהושע. ואיך קיבלת את הפינוי מחרובית? זה המחיר של השלום. זה המחיר של השלום. גם אז היית עם משפחה, איך הם קיבלו את זה? ישבנו בקרוונים ביחד. אנחנו גרנו בקרוונים בכלל. איך הילדים, איך זה היה לכם המעבר? 3 ילדים, המעבר קשה. מעבר קשה, אבל בסדר, לא בלתי נסבל. ואז לאן אתם הולכים? אנחנו הולכים לנתיב העשרה החדשה, שהולכת לקום. ואז היינו בין המייסדים, אני מדבר איתך לפני 40 שנה. קיבלנו דיונת חול, והפכנו אותה ליישוב משגשג ופורח. אבל הכעס שלי על מלחמת יום הכיפורים לא נמוג, משום שאני תמיד האשמתי את המערכת, הן הפוליטית והן הצבאית הזכוכה. המערכת הצבאית הייתה זכוכה מאוד, ואני ואפסי עוד, וזה לא נכון. לצערי הרב, זה חזר על עצמו ביתר שאת בשנה האחרונה. כמובן עשינו חקלאות, השתחררתי מהצבא, הייתי באפריקה, חזרתי, הלכתי להיות קבלן בניין, עזבתי, חזרתי, הכל בסדר. עד שאתה מוצא את עצמך, מוצא את עצמי בסופו של דבר מגדל זרעים, עם חברת זרעים,
עד לפני... זרעים של מה? זרעים לירקות. עגבניות. רגע, אבל על ההקמה של נתיב העשרה החדשה, אתה יכול כן. יותר לספר כמה הייתם בגרעין, איך זה היה בהתחלה? אנחנו הצטרפנו לנתיב העשרה הישן, שבחלקו הגדול עבר לנתיב העשרה החדש. הצטרפו אליו חברים שהיו ביישוב חרובית, רק אנחנו. היו עוד חברים מיישובים אחרים כמו אוגדה וניר אברהם ודקלה, שהצטרפו ליישוב הזה. היינו כ-70 משפחות, ועסקנו בגידול ירקות. ולאחר מכן, לפני 12 שנה, עברתי לעבוד עם חברה בקיבוץ יד מרדכי שמגדלת חרקים להדברה ביולוגית, ומאז אנחנו קשורים בעבותות אהבה. אנחנו עובדים יחד עד היום, כולל היום. אבל לא הרפה ממני נושא הביטחון, שאנחנו נמצאים 300 מטר מהחומה. כל הזמן אני מתריע, אני יכול לדבר עם מרכז הביטחון, אני כבר לא איש צבא. אולי אנקדוטה, ב-92, כשסיימתי בלבנון, אז קיבלתי מאנטואן לחד, שהיה מפקד צבא דרום לבנון, רובה, קלצ'ניקוב עם הקדשה, עם 10 מחסניות מלאות. לצבא לקח בדיוק חודש ימים אחרי שהשתחררתי כדי לבוא ולדרוש ממני בחזרה את הנשק. אתה לא יכול להחזיק את הנשק הזה. אמרנו, טוב, תנו לי רישיון. לא, אתה לא יכול. אתה עובר על חוקי הצבא. קחו, שיהיה לבדואים מה לגנוב. קחו. אני מניח שהבדואים גנבו את זה מזמן. אגב, תוך כדי, מאז שהשתחררתי, אני נהגתי לתת הרצאות בצבא, בעיקר בתחומי הביטחון, בתחומי קצת ההיסטוריה של עם ישראל, קצת על השואה, כמה שאפשר לתת להם. ובסיומת תמיד הייתי אומר, ביום שחרבנו לא תהיה ארוכה ויד אמיצה לא תאחז בה ולב נחוש לא יהיה מאחורי זה, אין לנו מה לעשות כאן. אנחנו חיים בג'ונגל, מי שרוצה להיות אריה, צריך שהשיניים שלו יהיו חדות, שיגדל דור של כפירים ושל לביאות להקה רצינית, שתוכל להמשיך לשלוט בג'ונגל. לא, אין לנו מה לעשות כאן, שיהיה ברור לגמרי. אני כבר לא מדבר על יהודי הגולה, שאין להם מה לעשות שם. במיוחד לאור התפשטות האסלאם בכל ארצות אירופה. אנקדוטה, כשהייתי באפריקה, התבקשתי על מפקד המשלחת להשתתף בכנס תיאולוגי בדרום המדינה. נקראת אלזבטוויל לפנים, ועכשיו היא נקראת לובומבשי בשפה המקומית. ויש שם נציגים מכל הארצות, נציגים תיאולוגיים בעיקר, כן, אנשי דת. זה היה כנס דתי. מאחר ואני קצת מעורה בתולדות עם ישראל, אז ביקש ממני שאני אייצג את המשלחת, וכמובן הלכתי עם מדים של צה"ל ועם נשק. אנחנו שם היינו מאוד נערצים על ידי המקומיים. כומר שניהל את סדר הדוברים של הכנס התיאולוגי. כל אחד אמר את שלו, ותמיד הגיע לנקודה הישראלית-פלסטינאית. חלק מהם אפילו אמרו שאנחנו גזלנים, אנחנו גזלנו מהם את הארץ. הקמנו את ישראל על חורבות האומה הערבית. ביקשתי לדבר בסוף, שרשמתי לי את כל ההערות, בעין בעיקר, על עם ישראל ואת הייתי אומר גם המשפטים הבוטים על מדינת ישראל. צריך לדעת מה להשיב לאפיקורס.
סיימתי, טוב, עכשיו זה תורך לדבר? אמרתי, אוקיי, בסדר. אדוני הכומר, הכומר שניהל את הכנס, אדוני הכומר, במדינה הזאת יש לכם עצי מנגו גבוהים, כל הזמן זה פירות כאלה, פירות ענקיים, אבל איך אתם צריכים להוריד את הפירות ממרומי העץ? אמר לי, מה הבעיה? יש לנו גם מקלות במבוק, אנחנו נותנים מכה לעץ והפירות למטה. אוקיי, זה יופי. מה אתם עושים בשנה אחרי זה? זאת אומרת, אותו דבר, מכים את העץ ונותן פירות. בשנה אחרי זה, אמר לי, אדוני, אתה לא מבין? אמרתי לו, אדוני, אתם לא מבינים. אני פונה לכל הקהל, אנחנו המנגו שלכם. ועכשיו, בואו נבוא חשבון. יש שם נציג אמריקאי. אמרתי לו, אדוני, הגעתם לאינדיאנה, בטעות, אינדיאנים. קולומבוס הגיע לשם. כן. קולומבוס יש לו קצת דם יהודי גם. הגיע לשם. הגעתם לשם, מה עשיתם? השמדתם את עדרי הבופלו, השמדתם את האינדיאנים, הכנסתם אותם לשמורות. זה מה שעשיתם. אדוני האנגלי, כולם מדברים צרפתית. בהודו רצחתם מיליון הודים כדי לתת להם עצמאות. לאוסטרליה שלחתם אסירים. היו שם בורגינים. מה עשיתם להם? השמדתם אותם. וגם בניו זילנד עשיתם אותו דבר למאורים. אדוני הצרפתי, הגעתם לאפריקה, שחטתם בלי הכרה. ואני אפילו זוכר בכפר שלי כילד, באו נציגים צרפתים לשחוט את העזים, כי העזים עלו על העצים, ואכלו את עצי הארגן, אכלו את הפירות של הארגן. אין דבר כזה, להפריע לטבע. גם את זה עשיתם. שחטתם בלי הכרה. בכל מקום. על סתירה שחטף השגריר שלכם מהבי באלג'יריה, אתם כבשתם את אלג'יריה. על סתירה. להזכיר לך את ההיסטוריה? אני אקריא לך, אני אצטט לך. סליחה, אני שואל את כולכם, כבודכם, את הנוצרים. איפה נולד ישו? בברלין? לא. בניו יורק? לא. בפריז? לא. הוא נולד בבית לחם. מי הוא היה? יהודי. נולד יהודי, התחנך כיהודי, מת כיהודי. אימצתם אותו. מי נתן לכם אותו? אנחנו. אתם לא הייתם מסוגלים להוציא מקרבכם? כזה משיח. אחר כך אני פונה למוסלמי. תשמע, אני אמנם לא קורא ערבית ולא דובר ערבית טוב, אבל יש לי את הקוראן בערבית. תפתחו בבקשה. ירושלים לא מופיעה פה אפילו יום אחד. פסוק אחד לא מופיע ירושלים. אל-אקצא, הגדול מכולם, להזכיר לכם, הוא היה כנסייה. אתם רוצים שנמשיך? אני אמשיך. יש לי עוד שעה בשבילכם. היו כאלה שמחאו כפיים, היו כאלה שכעסו עליהם, בזעם, ראיתי את הזעם בעיניים שלהם, זה לא יעזור לכם. תספרו את העם היהודי הקטן, אחוזון קטן. כמה פרסי נובל? כמה פרסי נובל? תזכרו שאיינשטיין לא נולד לא מוסלמי ולא נוצרי, הוא נולד יהודי. ועוד כהנה וכהנה. אבל הטעות שלנו בכם, אותה היד שהכילה אתכם, כל הזמן ניסיתם לכרות אותה. תסתכלו. מהחורבות של ירושלים, מהחורבות של מדינת ישראל, הקמנו עם לתפארת. תזכרו, מאחר ואתם מאמינים, חלק מאמינים באלוהי המשיח, חלק באלוהים עצמו. אתם האסלאם. אז אנחנו, אתם והאסלאם מאמינים באותו אל. הנביאים שלנו, אחד מוחמד ואחד מוסא. הוא שופט, והוא יחליט, לא אתם. אתם היום פה, מחר אתם אינם. אנחנו הבאנו את הקדמה גם לערבים שבתוכנו.
הערבים שחיים היום במחנות הפליטים בעזה, יש להם חיים הרבה יותר טובים מאשר החיים של הפליטים בדמשק או בביירות. בלכו תשאלו אותם, אתם רוצים? איפה הם מעדיפים לחיות? אין לנו שום דבר נגד האסלאם. יש לנו נגד הקיצוניים של האסלאם. אתם לוקחים את האסלאם, ובשמו של אללה אתם שוחטים פעם מהעם שלכם, פעם מהיהודים. תזכרו את זה. בזה סיימתי, ונשארתי עד הסוף. אמרתי, מי שרצה להתווכח איתי, אני יושב פה. כל היום יש לי, כל היום. נחתוך לכיוון שמחת תורה או שמחה שחורה. 3 חודשים לפני כן ישבנו אצל יצחק בריק בהרצאה, בכל הרצאה דרך אגב אני מגיע, הרצאות מהסוג הזה, באשקלון, והוא שם את כל המפה השחורה על השולחן. עם מה אנחנו הולכים להתמודד? דוחות. רגע, מי זה ישבנו? יצחק בריק. כלומר, ישבנו זה... מה היה לא, קציני צה"ל בדימוס. כולם, אלופים משנה, תת-אלופים. ומי כינס את זה? מה היה... והכנס הזה מאורגן כל 3 שבועות, כנסים מסוגים שונים באשקלון. אנשים מגיעים כדי לשמוע הרצאות, לשמוע גם על אקטואליה וגם על תיאולוגיה, פילוסופיה, מה שאתה רוצה. זה כמו משהו העשרה, אבל כן, במקרה זה הוא הביא אינפורמציה מאוד עכשווית. בדיוק, האינפורמציה הייתה מאוד עניינית. ויצחק בריק אמר את זה, יצחק בריק הוא היה אלוף בצה"ל, היה מפקד פלוגת טנקים במלחמת יום הכיפורים, היה גיבור ישראל, מה שנקרא ברמה הזאת, בלי שמישהו יכריז עליו כגיבור. החליף טנקים אחד אחרי השני תוך כדי המלחמה, והוא היה אלוף בצה"ל, היה גם מבקר המדינה, מבקר המערכת הביטחון, והוא אמר בפירוש, שמתי דוח עב כרס לגנץ, לאיזנקוט, לכוכבי, לבוגי, וכולם שמו את הדוח הזה מתחת למגירה. וזה היה 3 שבועות? לא 3 חודשים. 3 חודשים. כן, באוגוסט. אמרתי לו, אדוני, עד עכשיו ישנתי חצי לילה, גם את זה לקחת לי. עכשיו אני גם זה לא ישן. ואז פניתי לכל החבר'ה שישבו שם, ואמרתי, תקשיבו, ואני כולל את עצמי ביניכם חבר מטומטמים שכמונו. אם לא תתעוררו עכשיו ותקעו בכל התופים, ותאמרו שהמלך עירום, אנחנו נתחיל ב1,000 הרוגים ו2,000 פצועים. אז את זה הקראת לי 3 חודשים לפני. כן, 3 חודשים לפני זה. ובמהלך 3 החודשים האלה, כל פעם אני שומע את האימונים של החמאס, ואני פונה לרכז הביטחון, ואני אומר לו, תשמע, חמאס לא מתאמנים כדי לכבוש את נורמנדי, אבל יש להניח שאנחנו נחטוף מהם. כן, ובלילה הארור הזה, עוד פעם אני אפילו... רגע, ומה עונים לך כשאתה אומר את זה? החמאס מתאמן, מה? אז אתה עסוק בשלך. איך אומרים? תם זמנך. בערך, משהו בנוסח הזה. תם זמנך. ואז היה נשקים בנתיב העשרה, או זה היה מקום? דבר, בוגי בא והוריד אותנו מ-40 כלי נשק ל-20, אחרי זה הוריד אותנו מ-20 חיילים ל10, והמטכ"ל הבא אחריו הוריד אותנו מ10 ל4 חיילים. ואני צועק כל הזמן, ושום דבר לא עוזר. אין לי מי לדבר. הצבא היה אטום. מה אתה חושב גרם לזה? כאילו, איך זה יכול, כאילו, למה לא שמעו? כי היו המון, אתה ממש הזהרת מתוך השטח. עוד פעם, מאחר ואני איש אמונה, ואני במקור שלי הוא מאמונה בבורא עולם, ערב יום כיפור היינו ככה. כל אצבע אתה יכול להוריד, במקום להיות ככה. הפירוד בינינו. ואז חטפנו. בפרשת האזינו, בדיוק פרשה לפני, וזאת הברכה האחרונה, כתוב שם, אמרתי אפהם, אסתירה פניי מהם. זה מכה של בורא העולם. זאת אומרת, שעם כל הטכנולוגיה שלך, עם כל החוכמולוגיה שלך,
נדמה לך שאתה מנהל את העולם. הכואב יותר שמפקדים לא הקשיבו לחיילים. הם היו שרויים בקונספציה נוראית, שלא פעם ולא פעמיים נחרדתי שאולי היא מתחברת עם קונספירציה. עד כדי כך שאנשים לא שמים לב למה שקורה. נחרדתי. אמרתי, אולי בכל זאת יש קונספירציה. והייתי אומר, לא, לא יכול להיות, ניצן, לא יכול להיות, לא יכול להיות. לא יכול להיות. וביום השביעי באוקטובר, 6:30, אני התעוררתי כדי ללכת לבית הכנסת, הייתי גם שמחת תורה. קודם בערב, מי היה בבית שלכם? בבית שלנו. שניכם? לא, התארחו אצלנו, הבת שלנו והנכדים התארחו אצלנו, הלכו הביתה, כי הם גרים במושב איתנו. לא יודעים, מצלמים רק אותך, אז תספר לנו בשמות מי היה איתך בבית. בבית אשתי. רק אשתך. כן, אני ואשתי. בשעה 6:30. בשעה 6:30. בעצם בשעה 6:30 התופת פתחה את פיה. אתה כבר היית ער, כי קמת... הייתי ער, התחלתי להתלבש, אשתי עוד לא הספיקה להתלבש. התחלתי להתלבש לבית הכנסת, ואני אומר לה, עכשיו יש פלישה בכל החזית. עכשיו, ברגע זה. לפני שמישהו אמר משהו, איך ששמעת לא צריך להגיד, אני יודע שאם היה צבע אדום ב6:30? היה צבע אדום בלי סוף. אמרתי, עכשיו זה פלישה. זה פריצה של כל הקו. אמרתי לה את זה. והיא כבר נכנסה לחרדה, התחילה לצרוח, ואז סגרנו את כל החלונות, את התריסים, את הכל. תוך כזה זה היה צרוריות על הבית שלנו, והיא התחילה לצרוח, דחפתי אותה בעדינות כמובן. להיכנס לממ"ד, שמתי את האקדח, מה אתה יכול לעשות עם אקדח? 5 מטר. וככה נשארנו בממ"ד כמעט כל היום, ובסביבות השעה 5 בערב. רגע, אז על הבוקר אתם לא שומעים, כאילו... שמענו יריות, אבל היריות התרחקו מאיתנו, ואנחנו נשארנו בממ"ד. אנחנו 300 מטר מהחומה. על ידינו נרצחו זוג, וממנו למעלה, יותר למעלה, עוד איזה 200 מטר, שרפו בית על תושביו, זוג מבוגרים שהיו שם. לא היה איזה צלם שהיה גם כן על ידה? הייתה בחורה שצילמה דרך התריסים של הבית שלה, צילמה את הבקאי, שולה. גלעד כפיר? כן. תכף אני אדבר עליו. גלעד כפיר, בחור מצלם בשביל ynet, ערב קודם הוא היה עם החברה שלו פיליפינית, כבר היית בחודש 9 להיריון, אגב נולדה להם כבר ילדה, הוא כבר איננו, וברגע שהוא שמע את הפיצוצים, יצא החוצה לצלם. והוא נקלע בתזמון מצמרר לכניסה לבית שלנו, ואז הוא הבין שהעסק הרבה יותר רציני, הוא התחיל לצרוח הצילו. הצילו, המחבל או המחבלים שהיו ליד החלון שלנו, שניסו לפרוץ אותו, החלון היחיד שאין לו תריסים, ברגע ששמעו את הצרחות, הצילו, הבינו שזה אני, יצא החוצה והרגו אותו, בשביל הבית שלי. רגע, לא הבנתי, מאיפה הם יצאו? הם באו אליי מהחלון האחורי של הבית. המחבלים. כשהוא צעק הצילו, הם באו קדימה? צעק הצילו, הם באו, ירו בו, והם הבינו שהרגו אותי. כי עליהם ידעו. הם ידעו עליך שאתה גר שם? שאני גר שם, ידעו שאני איש צבא, שיש לי נשק, ידעו הכל. וואו, אז הם באו ישר לבית שלך? כן, ידעו מבפנים, ערבי שעבד אצלנו 40 שנה, היו לו כל הנתונים, הוא העביר גם את הצילומים של המושב, את הכל הוא העביר. זו הגרסה שלי, כן? לא כולם מסכימים איתה, אבל בעצם זה מה שקרה, ובעצם במותו הוא הציל את חיינו. ובשעה 5, אנשי הצבא כבר אחרי שהמושב תואר,
אז הם עזבו, ברגע בשעה שהם 5, ירו בו, כן, הם עזבו את עזבו, הבית הבינו שלכם. שערו אותי. ואז הם, אנשי צבא הגיעו, פתחתי להם את החלון, ביקשו שאני אזהה גופה מבחוץ. יצאתי החוצה לזהות אותו, ואני רואה את המסלול שלו, את שובל הדם שלו, בתוך החצר שלי, ואחר כך בחזרה הוא יצא, ושם ירו בו עוד ירייה נוספת כנראה. ואז הבנתי שבעצם במותו הוא הציל את חיינו, כי הם הבינו שהרגו אותי. אתה הכרת אותו? מה? לא הכרתי אותו. ראית אותו קודם? לא, או בכלל לא, לא ראית אותו פעם לא אף ראיתי אותו. פעם לא ראיתי אותו פיזית. יכול להיות שהוא עבר לידי, אבל כמובן כן, לא לא נכנסתי. הכרתם, לא לא היה. הכרנו. כי הוא כן היה רק- גר קרוב אליכם, לא? מה? הבית שלו היה קרוב היה אליכם. ממש 150 מטר מאיתנו למעלה, הוא יצא לצלם, ביקשו ממנו שלא יצא, אמרו לו שלא יצא, הוא בכל זאת יצא, כי הוא היה מאוד סקרן, מצלם בשבילו ynet, אבל זה, איך אומרים, זה התפקיד שהועיד לו בורא עולם. להיות קורבן, והוא ממילא כנראה צריך למות, אז בדרך שהוא יציל אחרים. וזה בעצם מה שקרה, אני קצת מרגיש אשמה בזה, אבל מעני שאני אשפוט, מעני שאני אקבע. ממש אין לך מה להרגיש אשמה על זה. לא, אין לי מה להרגיש אשמה. ובעצם בערב התקשרו אליי המשפחה שלו, אמרתי להם, אני לא איש בשורות, אבל הבן איך הם שלך... ידעו להתקשר אליך? הם חיפשו אותו כל הזמן, והבת שלי איתרה אותם והעבירה לי את הטלפון שלהם, ואז העבר להם את הטלפון שלי, הם התקשרו אליי בלילה, ואמרתי להם, לא איש בשורות אנוכי, אבל הבן שלכם וואו. הציל אותי, במותו הוא הציל את חיי. כמובן שנשארנו בקשר עם המשפחה. אתי בטח תרחיב לכם על הקשר שלנו עם המשפחה עד היום. ובערב פינינו את עצמנו למעלה 5, 3-4 ימים אחרי זה אני... רגע שנייה, אם לא אכפת לך להתעכב עוד על היום הזה, כי אתה אומר שאתם הייתם בממ"ד, כן. ואתם שומעים גם יריות וגם כן, כן. שהם מנסים לשרוף אני הבנתי שיש מחבלים במושב. כמה, איך ולמה, לא יודע כמה. הם לא הצליחו להיכנס לבית שלכם? לבית שלנו הצליחו להיכנס, השאירו 2 חורים בקיר בתוך הסלון, ועוד כמה יריות מסביב, אבל לא הצליחו להיכנס. הם פשוט ירו בטירוף בכל מקום. אני די, למען האמת, אני יצאתי די מדוכא מזה, שהתגובות של כיתת הכוננות של המושב היו מאוד מאוד מינוריות, אם לא אפסיות, וסיימנו עם 19 הרוגים, לצערנו הרב. 19 הרוגים בנתיב העשרה. בנתיב העשרה. ועוד בחור אחד, עוד בן אחד של אחד החברים שנרצח על החוף, והבחור הזה, גלעד כפיר. 19 ועוד... כן, ביחד 21 הרוגים. ואם אני יודעת שאולי זה קצת קשה לך, כי אתה איש של כל כך הרבה מעשה... אני הייתי בזעם נוראים. אני חושבת אולי גם בגלל שהיית סגור. לא, אני כעסתי על עצמי, שאולי לא עשיתי מספיק, אולי לא צלחתי מספיק, אולי לא התרעתי מספיק בשער, ונתתי לטמבלים לנהל את הדברים. לא יודע מה, הלעומתיות שלי בערבי באותו רגע בא לי לפוצץ כמה אנשים. אבל 3-4 ימים אחרי שהיינו במעלה 5, אני החלטתי שאני מתגייס לצבא מחדש. התגייסתי ל3 חודשי מילואים, בלי משכורת כמובן, בלי דלק, בלי רכב, הכל הבאתי מאצלי. וקיבלתי על עצמי משימה להיכנס לכל יישובי הפרוזדור בירושלים, כל עוטף ירושלים, מה שנקרא בזמנו. עוד לפני 6 ימים היה פרוזדור והיה יישובים מסביב. להיכנס לכל היישובים, 57 יישובים, וכל יום הייתי ביישוב או 2, כדי להמחיש להם את הסכנה שאנחנו במלחמת השחרור שלב 2, ושייכנסו קצת לכוננות ושיתעוררו. דאגנו לארגן, לאמן את כיתות הכוננות, מטווחים,
לדבר עם התושבים, קצת ציונות, כל מה שיכולתי לתרום באותה תקופה, מהיכולת שלי, מהידע שלי ומהנכונות שלי לתת לאנשים. אני מקווה שזה כן עזר. אני, מה שנקרא, לגייס את עצמך בכפייה. אני כפיתי את עצמי על מפקדת העורף, ועשיתי את זה במקביל. ראיתי שהמשק שלי כולו התייבש. סגרתי עם החברה שלי שאני ארים את המשק מחדש. הבאתי כ8 מתנדבים מכל קצווי הארץ, אנשי צבא לשעבר, דרך צוות, ארגנתי אותם וחידשנו את כל המשק, החזרתי את הפועלים, והמשק כרגע מתפקד, ממשיך לפרנס, כאילו לא קרה שום דבר, אבל הלב שלי פצוע, קרוע לגזרים. בחודשיים הראשונים אני קורא לה חוזר הביתה, 3 אני קם ובוכה לבד לתוך הכרית, שהיא לא תשמע. אני בוכה. זה באמת אבדה נוראית. אני מאוד לא, שמחה שנתת את כל הרקע. אני בוכה על שבר בת עמי. על שבר בת, נכון. כל יום הייתי קם וצועק, ראש אמ"ן, למה לא התאבדת עד היום? למה אתה לא נהגת כמו קצין יפני ג'נטלמן, שעושה חרקירי לעצמו? למה לא עשית את זה? עד היום. היום הוא מחליט לפרוש. So what? לפרוש, אני מקווה שירדפו אותו לפרוש כתוראי. וגם תוראי זה דרגה יותר מדי גבוהה בשבילו. מי ששמע את הצעקות של התצפיתניות. אגב, הבת שלי, ב3 באוקטובר ירדה למסוף ארז, הפרה את הבלון, שהיה נפל, אומרת. אמרתי, אני מקווה שלא מחכה לנו עוד יום כיפור. רגע, כי מה היא ראתה? היא ראתה שהבלון נפול, עכשיו היא הייתה קשורה עם מישהו בשם מסולין, שהיו לו מכשירי האזנה, והיא האזין לחמאס, והיא ידעה את כל התוכניות, ברגע שצה"ל עלה עליו, לקחו לו את המכשירים. מפקדי צבא מטומטמים. אני לא יכול להגיד אותם אחרת. הנערות צועקות, מה שאנחנו רואות כאן, שפחה לא ראתה על הים, איפה אתם? תסתמו את הפה שלכם. כי הקונספציה הייתה, חמאס מורתע. ביבי הרתיע את החמאס ב$35 מיליון, כאילו מה הם בונים? ארמונות? בנו עזה תחתית. מאיפה עובר כל הנשק? הכל עבר ממצרים, כסף. מתאמנים מול העיניים שלכם, חמאס מתאמן. תגידו, אתם מטומטמים? איפה אתם חיים? 12 בלילה. הרמטכ"ל יודע שנפתחו למעלה מ700 כרטיסי סים, שאנחנו סיפקנו להם בכוונה, כדי לקבל אינדיקציות. ראש אמ"ן ישן באילת, עם אהובת ליבו. אפילו לא משתתף בדיון בזום. היחידי שרץ מהצפון, אלוף פיקוד דרום, מתחנן, תעבירו לי מסוקים לקו, דחוף. מה אומר לו המודיעין? לא רוצים לגלות כוונות. חבורת אפסים שכמותכם. אני לא אצטער אם יקומו 3, 4, 5 אלופים שיודעים שזה באשמתם ויראו לעצמם בראש. אני לא אתחרט לרגע. כי כל המהות שלהם נמדד ברגע הזה. אני חוזר למשהו אחר. כדי לומר שלמרות האסון הזה, לולא משתתפי הנובה, לולא יישובי העוטף שנשרפו ונאנסו ונשחטו, אם היו מגיעים לנבטים ומפרקים אותו. היו מגיעים לחצרים ומפרקים אותו, הם מגיעים לכור ומפרקים אותו. אז תביני מה החסד שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. אם היה תיאום מלא בין חיזבאללה לחמאס,
חמאס היה חותך את הארץ מדרום, וחיזבאללה היה חותך את הארץ מצפון. בין ג'נין לעפולה, לפרק את רמת דוד, הלך לך כל הגליל. אז בכל זאת. באופטימיות מאוד זהירה, מאוד עצובה, עם ישראל חי. לא ניתן להם לנצח אותנו. העלבון הגדול ביותר הוא, זה לא צבאות ערב שעשו לך את זה. זה לא הצבא הסורי, שבמלחמת יום הכיפורים הכין כובעים מוזהבים וחליפות מיוחדות כדי לעשות מצעד בחיפה. וזה לא הצבא המצרי שחצה את התעלה והפתיעו אותך. הפתעת את עצמך בעצם, ידעת. גם אז היו סימנים מעידים. הפעם, חבורה של רוצחים, שאתם בין ימין, בין נעבת המרדות, אתה יכול לצטט אותי, בין נעבת המרדות. אתה משחרר 1,125 מחבלים עבור חייל עלוב אחד שנרדם בטנק בשמירה, הוא לא היה מגיע לו לחיות. מי שנרדם בשמירה בשבילי, שימות. שיהיה גלעד שלט או ניצן בן שושן. זה לא מעניין אותי. הוצאת משם סינואר, שתרגם 2 ספרי אמן של ראשי השב"כ מערבית לעברית. מה חשבת שהוא יעשה? בנימין נתניהו בעצמו לפני שנה שם סצנריו. מה יהיה בדיוק? אני ב-2017, תחפשי אותי בטיקטוק, אני מטריע, ואני אומר, אתם לא מבינים, הגדר הזו זה קשקוש. יבואו 150,000 פלסטינים יפרצו אותה. גדר שאין מאחורי שדה מוקשים, ואין מאחורי הקו אדום, שמשם מתחילים לראות, זה לא נקרא גדר. ראינו איך זה היה להם כאן. אתם משנים בעצמכם. ואתה נבל בן נבל, את הבנים שלך אתה שם בארצות הברית ובמיימי, עם שמירה. לפחות תביא אותם. אני אתמול בלילה חולים, הוא אומר לביבי, אני בלילה, הבוקר לפעמים חולים, אני כאילו יועץ של ביבי, ואני אומר לו, לפחות תביא את הבנים שלך, שיעבדו בבית ליבלשטיין, שיעבדו בבתי חולים. תחפר קצת על החטאים שעשית, על היהירות שלך, לפחות את זה. בסדר. ונחזור לאמי, אני הייתי ישן במושב, כל פעם שהייתי הולך לשם לעבוד עם הפועלים, הייתי ישן שם. ואני כועס עליה. עכשיו, כן. עכשיו אני כועס על אמי. בכלל יש לי קשר מיסטי איתה. כן. אני כועס עליה, אני אומר לה, איך לא באת להתריע? אבל היא באה, אתה התרעת. חכה, לא. איך לא באת להתריע? ואני בלילה האחרון, לפני חודש ימים, אני ישן בממ"ד, שם את הקרש הזה כדי לתפוס את הדלת, ואני חולם עם אמי. אתה ישן בממ"ד עכשיו שאתה נוסע? אני לא ישן איתך שם, לא ישן שם. לא ישן בנתיב העשרה, לא. עקרונית לא ישן, עד שאני לא אראה שהצבא שם מוצבים כמו שצריך, עד שאני לא בודק אותו, ועד שאני לא אקבל חגור ונשק ומחסניות ורימונים, כי אני לא סומך עליהם, עד אז אני לא חוזר לשם. אבל במשך היום אתה כן נוסע. במשך היום אני מגיע לעבוד עם הפועלים. ואז אני חולם, מחזיק את הקרש הזה ביד, והקרש מתפרק אליי, מתפרק לגזרים, לרסיסים, ואימי ברקע. מה אני צריך להבין? אל תישן יותר פה. הצלתי אותך פעם אחת. זהו. לא הבנתי? הצלתי אותך פעם אחת, אל תישן פה יותר. אל תישן פה יותר. אני יכול לשבת ולספר לך על הקשר שלי עם אמי, כשהיה לי סרטן המעי הגס, זה סיפור בכלל. אז יפה, אז שמעת מאמא לא לישון שם? כן. ואני לא ישן שם. זאת אומרת, אתה לא ישעיהו, אתה לא משה רבנו שאני אבוא לספר לך מה קורה. תשב בשקט. זה לא גזרה מלפניי. נלחמתי עליך מספיק. אז אני הייתי צריך להיות. אני רואה אשתי אומרת לי, מה? הוצאת 70,000 שקל על המנוע של האוטו? הלך למנוע בדרך. אמרתי, כן, אבל תארי לך שהיום התולעים היו מגיעות כבר לעצמות. אז מה זה שווה? מה שווים 70,000 שקל? לא שאני מרוויח, אני חי. אני נהנה מהחיים כמה שאפשר. אבל בקונסטלציה שבה אנחנו נמצאים היום,
אתה אוכל, אני אוכל פה 5 כוכבים. בשבילי זה כמו לחם יבש. ככה אני מתייחס לזה. זה יותר קיום מה של ליהנות. אז ניצן, מה באמת נותן לך את הכוח להמשיך? כי באמת, אני חושבת שזה נורא נורא מתסכל, כל מה שאתה... רק אמונה. אמונה שמה? אמונה שאתה לא מנהל את העולם, מה לא? אתה כולך בורא קטן, אתה היום פה, מחר אתה שם, הלו. אתה סומך על בורא עולם או... אין לך ברירה. תראי, גם רבי טוביה החולב, כשנתקע עם העגלה בשלג, נשבר לו הציר של העגלה. אז פותח את החלון, בורא עולם, תעזור לי. והוא הולך לישון. אחרי שעתיים, הוא אומר לו, מה, בורא עולם, לא באת לעזור לי? בסוף לבורא עולם נמאס, דופק על החלון, אומר רבי טוביה, אם לא תצא ותדחוף את העגלה, גם אני לא עוזר לך. ככה זה, אלה החיים. אנחנו צריכים לדחוף את העגלה. אנחנו אשמים. אנחנו צריכים היום לקום כמו אותו עוף מתוך האפר. ואת המנהיגות הצבאית הכי גבוהה, שתלך הביתה, יש מספיק חזקים, עתודה, שיעשו את העבודה שלהם. כנ"ל כל המנהיגות העלובה שיושבת היום בכנסת ישראל ומצידי, כל 120 חברי הכנסת שיהיו פה הביתה. גם לאיזנקוט יש חלק, גם לגנץ יש חלק, גם לבוגי יש חלק, לכולם יש חלק. ואם אנחנו רוצים להתרפס, לא צריך להתרפס בפני אף אחד. אמריקה, ביידן מחויב לא לעם ישראל, לאבא שלו. כשהוא היה סנטור צעיר, אביו אמר לו, תזכור, כשתהיה לך מנהיגות ביד, אתה לא נוטש את עם ישראל. וואו. מה גולדה אמרה לקיסינג'ר? חייל אחד לא יקבל בקבוק מים בארמיה השלישית, אם לא ישוחררו כל השבויים, לא חטופים, שבויים. נכון, זה חבל וראה כזה כשהיה, גולדה. ואז, כשהיה הסכם, אז פתחו את הציר לארמיה השלישית. להוציא אותה מהמצור. יכולים להגיד עליהם מה שרוצים. הייתה מוגפת בגנרלים. אבל, סליחה, היחידה שהיה לה משהו מנחושת זה היא, ולא האחרים. תראי, אין לנו ברירה. זאת הארץ היחידה שיש לנו. אנחנו צריכים להתרומם עם כל הזוועות, עם כל הכאב, עם כל מה שמועלים לנו, עם כל מה שמועלים לבנותינו שנמצאות בשבי. והערכה שלי מאוד פסימית בנושא הזה. כמה יישארו בחיים, אם בכלל. אבל אין לנו ברירה. תזכרי, ששם תכתבי את המשפט האחרון שלי, שביום שחרבנו לא תהיה ארוכה, ויד אמיצה לא אוחזת בה, ולב נחוש מאחוריה, אין לנו מה לעשות כאן. אנחנו חייבים את זה לדורות הבאים. איך אתה משמיע יותר את הקול שלך? זה כי זה נשמע שלך יש מה להגיד. יש לי דאגה שיהיה לפסיכולוג. אנחנו מדברים, מסתבר שאני יותר הפסיכולוג שלו מאשר הוא שלי, ואני לא אומר זה בשחצנות. בסוף אמרתי לו, אתה יודע מה? עוז. 24 שעות ביממה יש לי כל החיים שלי, כל פעם 24 שעות. חצי אני מת, חצי אני חי. אתה תחלק. לך תחלק. באיזה שעה אני חי, באיזה שעה אני מת. אבל חצי מזה אני מת. בגלל מה שעברת זה... מהחיים שלי. חצי מהחיים שלי אני מת. כמה זה? חצי מה-24 שעות, בוא נקרא לזה ככה. מה אתה מתכוון? אני מתכוון שאתה מת בתוכך, בתוך 24 שעות, 12 שעות אתה מת בתוכך, ולא משנה מה החלוקה, ו12 שעות אתה חי. אתה חי לפעמים בשביל יצר הקיום וכו' ודברים אחרים, לפעמים על דברים ברומו של העולם,
אבל אתה מת, אתה גם נמצא בתחתית השאול. תחתית השאול, אתה אומר... בגלל כל מה שעבר. איך נרדמתם? זה קשה לך מאוד מאוד מאוד, הדבר הזה. קשה לי מאוד במיוחד, שאני יודע שהייתי לאומתי לכל האורך. כן. אני, בכל הכנות, לא הייתי יסמן, לא לקחתי פלנחה, לא אמרתי, כן המפקד. לא, דווקא. אם שהייתי צריך להכניס אצבע בעין, נכנסתי. לא מעניין אותי. אני באתי לשרת את עם ישראל, לא את המפקדי בצה"ל. באתי להיות נאמן לפקודיי, ולהיות לאומתי למפקדיי. ככה גם שרדתי 30 שנה. לחמתי את כל מלחמות ישראל. לא נהרג לי אף חייל. כל הקרבות שלי, אף חייל לא נהרג לי. והייתי קשוח איתם. אני על גילוח, הלכו אצלי 35 יום בצבא. אתה אומר בעצם שעכשיו אתה מנסה קצת לשמור עליך, על החצי שלך שחי. אין סיכוי. נורא קשה. אין? לא, עזוב, אתה מתעלם. אתה לא יכול להיות. אתה מנסה להתעלם, אתה לא יכול להתעלם, אתה לא יכול להתעלם מהסבל שלהם, אתה לא יכול להתעלם מהאימהות שזועקות, אתה לא יכול להתעלם מהאימהות השכולות, כאילו שזה בסדר. כאילו שזה בסדר, שבמוצב אחד ישחטו 70 חיילי גולני. כאילו שזה בסדר, והתעללו בהם. כאילו שזה בסדר? ברור שלא. עשו לנו, אנחנו עשינו להם פעם אחת דיר יאסין, הם עשו לנו 1000 דיר יאסין בלילה אחד. לא מבינים את הערבים. אנחנו עוד לא מבינים אותם. זאת הבעיה שלי. ואת יודעת מה? אני במידה מסוימת, אני כועס על המנהיגות שהקימה את המדינה. כאשר ניסו להביא יהודים מארצות ערב, היה מישהו שקם ואמר, גירשנו ערבים ונביא ערבים, טומטמים, אם רק הייתם מנצלים את הידע של אותם אנשים שבאו מארצות ערב. מי שמכיר את אז היינו היום אחרת. היינו היום אחרת, לצערי הרב. אבל זה במסגרת מצעד האיוולת היהודי. מה לעשות? לא פשוט. אבל לזכור אני שומעת ממך שלך עוד יש תקווה גם. אין לנו ברירה, אלא לראות את התקווה. לבוא ולומר, וואלה, כי אני כבר אחרי גיל 80 מה אכפת לי. לא, אתה לא יכול להגיד מה אכפת לך. כל עוד נשמה באפך, אתה לא יכול להגיד מה אכפת לי. אין דבר כזה. אני אנסה לתרום בדרכי שלי איפה שאני אוכל, למרות שניסיתי להתנדב לבית נפשטיין, לא ענו לי בכלל. אני אנסה לתת הרצאות בצה"ל, לחיילי צה"ל, לצעירים, ציונות. להסביר להם שגם אם אתה בא מערימת זבל... ואתה לא בא מערימת זבל. דווקא באתי מערימת זבל. ערימת זבל, אומנם זאב פורה שגידל זה, דברים טובים, אבל באנו מתחתית של התחתית. אבל מה, שהיית שם, אל תחשוב שאתה פה. אתה פה, אל תחשוב שאתה פה. תזכור תמיד. סיפור אחרון. אחרון. באחת הממלכות, מלך רוצה להכיר את העם שלו. נמאס לו כבר מכל השרים מלחכי הפנחה שלו מסביב. מחליף בגדים, יוצא החוצה, מטייל בגבעות סביב העיר, מוצא רועה. הרועה יושב חליל ומחזיק גדי בחיקו. בחודש למחרת מוצא אותו רועה עוד פעם אותו דבר. בסוף אמר לו, אתה תהיה שר האוצר שלי. אני? מה אני כלום, עפר באפר. אתה תהיה שר האוצר שלי. אין לו ברירה, מביא אותו לשר האוצר, מלביש אותו בגדים, והאוצר של המלך מתחיל לפרוח. כמובן, כל הגויים מסביב כועסים. היהודי, הרועה, סליחה, לא היהודי, מקרה רועה. גם משה במעצון, גם יעקב במעצון. בבאר המים. אומרים לו, אדוני המלך, הרועה הזה גונב אותך. לא יכול להיות. גונב אותך. יש לו חדר בבית שלו, שנתת לו, אף אחד לא נכנס לשם שעות. המפתח רק אצלו.
רואה? שר האוצר שלי, אני בא לבקר אותך. בא לבקר אותו בבית, את הבית, את החדרים. הוא אומר לו, מה עם החדר הזה שסגור? הוא אומר לו, אדוני, עזוב. הוא אומר לו, לא, אני רוצה שתפתח אותו. פותח את החדר. מה הוא מוצא בחדר? כותונת רועים, חליל ומקל. מה זה? אני לא מבין. הוא אומר לו, אדוני, כל יום, אחרי שאני מסיים את התפקיד שלי אצלך, אני נכנס לחדר הזה, שם עלי את כותונת הרועים, מחלל בחליל, מחזיק את המקל, כדי לזכור מאיפה באתי. תסתכל בבית, אין כלום. לא אוצר עוד לא שום דבר. זה האוצר שלי. וכך אני יודע לשמור על האוצר שלך. חייב לזכור כל יום מה הייתי קודם. לא. מדהים. אז זה המנהיגים שלנו צריכים לקחת מול העיניים שלהם. ולהבין מאיפה הם באו. ושהשררה, כתוב בתוך, נשיא כי יחטא, ברור מאוד שהאדם נשאר בתפקיד עשרות שנים, בסוף יגיע לידי הסתאבות. וזה מה שקרה למנהיגות שלנו. לצערי הרב. המנהיגות שלנו היום לא יורדת לראות מה קורה בעם. לא מעניין אותם. ואני מבחינתי, חרדי שלא מתגייס, שצריך להתגייס, לא מתגייס, אין זכות בחירה. אין זכות בחירה, אין ביטוח לאומי, אין כלום. אל תתגייס, לך לניו יורק, נראה אותך גבר. אתה לא עובד, אין לך מה לאכול. רק פה. המסר לדורות הבאים, הם הדור הבא, צעירים, הם המנהיגים של הדור הבא, קחו אחריות. צאו בראש הצבא, צאו בראש העם, ולא אלמן ישראל. אבל צריך להיות בכם אמונה. ובין חזון, ייפרע העם. אני ממש ממש מודה לך, זה היה מאוד מאוד חשוב, והלוואי ויהיה טוב. אין בעיה לצטט אותי, אין לי שום בעיה עם זה. כולל הנאצות לביבי. אין לי בעיה. תודה רבה. שיבוא להתמודד איתי אם הוא רוצה. שינסה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.